תודה ששבתם אלינו. התברר שלא רק יהודים צמים היום בתשעה באב, באופן מקרי, גם מיליון ומשהו מוסלמים החיים בישראל צמים היום חלק מחודש הרמדאן שחל בימים אלה. איזו משמעות יש לצום בכל אחת מהדתות? הרב מאיר עזרי, התנועה הרפורמית, ושלום לך. שלום, שלום. ומוחמד דראושה, מנהל שותף של יוזמות קרן אברהם. שלום גם לך, מוחמד. שלום, רמדאן קרים. רמדאן קרים, נכון? נכון. אין אבל צום שמח בתשעה באב או חורבן שמח. יש כאלה שאומרים צום קל. צום קל זה. ואני כל פעם ששומע את זה מתחלחל, כי זה בדיוק הפוך מהכוונה. הכוונה שהצום יעורר משהו אצל האדם, אצל החברה, וצום קל שאנחנו שומעים לו דבר והיפוכו. סביב יום כיפור, דבר והיפוכו. תגיד, ומה זה קרים? קרים זה מבורך. מבורך. ונדיב. עכשיו, הרמדאן, כל שנה קראתי בתחקיר שאתה אומר, כל שנה הוא 11 יום לפני, נכון? אכן. זאת אומרת שלפעמים זה יוצא על תשעה באב, אבל לרוב הפעמים זה לא יוצא על תשעה באב. אכן. הרי השנה ההיג'רית, שלפי הדת האסלאמית למעשה פועלת, היא 11 יום פחות שנת השמש, השנה הקלנדרית. אז כך שכל שנה אנחנו 11 יום פחות. אצל היהודים אתם סידרתם את זה יפה, הכנסתם חודש 13 פעם בשלוש שנים, וזה סידר לכם את החגים. היהודים תמיד יודעים בקומבינות, אין עלינו מתחרים. תשמע, אני שמעתי עוד קומבינה. מה? קומבינה שאמר לי מישהו ביום שישי, אמר לי, גם היהודים היו צריכים לצום 30 יום, אבל היה להם מי שנהל משא ומתן טוב. תגיד, מה המשמעות, הרב עזרי, של הצום? התחלת כבר. זאת אומרת, כן, אנחנו רוצים להתייסר, זה הסיפור? כן, להתייסר. להפוך את היום לשונה מאשר הימים הרגילים של שנת הפעילות הסדירה שלנו. זה נוגע בצד אחד ברמה האישית, זה יום כיפור שנוגע באדם עצמו, ונוגע גם ברמה הלאומית, ותשעה באב או ימים אחרים, כצום גדליהו או י"ז בתמוז, י' בטבת, אלה ימים שיש בהם משמעות לאומית, זיכרון לאירוע מסוים, לנפילה מסוימת, למשהו מכאיב שצריך לעורר את האדם בכל שלב, בכל מקום, למחשבה, לחשבון נפש. אז בין חשבון הנפש האישי של יום כיפור לחשבון הנפש הלאומי, זו המטרה של יום הצום. אבל מעניין שתמיד הולכים על הקטע הזה של לא לאכול. זאת אומרת, זה נראה הכי, כאילו זה הסוויץ' הכי קל. אנחנו רוצים לגרום לאיזשהו שיבוש של לוח הזמנים שלך, אז אל תאכל. זה לא רק האוכל. מי שמסתכל על התמונה הכוללת, אנחנו מדברים על איסור אכילה, שתייה, יחסי מין, צורת הלבוש, צורת התפילה. אלה הדברים היותר משמעותיים. בעיקר בעולם העתיק, שאנשים נהגו לאכול ארוחה אחת משמעותית ביום, לרוב בשעות הערב, ולכן גם לא הרגישו את הצום כמו שאנחנו בעידן המודרני מרגישים. המטרה היא לא הצום. הצום הוא אמצעי, אחד הכלים. המטרה הגדולה היא האדם או החברה. תשעה באב נוגע בחברה כולה, במשמעות של החיים, דרך החיים שלנו. ולא רק הזיכרון, אני חושב שגם הנטייה של רבים בחברה הישראלית להסתכל על היום, לבכות על הבית שנפל, זה לא רק הבית שנפל, זה גם מציאות החיים שלנו היום ובטח מחר. והמשמעות של היום לעורר את היהודי למחשבה. איך זה אצלכם? הצום הוא לא עניין של אוכל בלבד. אתה צריך גם לצום בלשון. זאת אומרת שאתה צריך לנצור את הפה שלך. מה אתה יכול כן להגיד לאנשים, מה אתה לא יכול להגיד לאנשים. אז מה למשא ומתן עם הפלסטינים, אתה אומר זה ברמדאן? זה אידיאלי. חייבים להתנהג יפה? אידיאלי. אתה גם כן, אם אתה שומע מישהו שבא אליך בטענה מסוימת, שאתה יכול להגיד אליו, אלוהום אני סיים, אלוהי אני צם. זאת אומרת שאתה צריך להיות יותר סובלני. גם סובלני במה שאתה אומר, גם סובלני במה שאתה שומע. זה עניין של איך הבן אדם מתנהג גם כן עם הסביבה שלו, וזה לא רק בן אדם לאלוהים שלו. רואים בחברה הערבית, המוסלמית, שבחודש הרמדאן יש פחות אלימות, פחות מריבות, פחות... הכל בווליום יותר נמוך? זה מורגש? הכל בווליום הרבה יותר נמוך. נכון שיש הרבה יותר קניות, כי החודש הרמדאן הוא גם כן אירוע חברתי אחד גדול. אתה צריך לבקר את כל מי שיש לך קשר רחם אליו. כל מי שיש לך קרוב משפחה מדרגה ראשונה, שנייה, שלישית, אתה צריך לבקר אצלו. במהלך החודש. במהלך החודש. אז יוצא לך 100-200 ביקורים שאתה צריך לעשות במשך החודש הזה. שזה הופך את כל הרמדאן לאירוע חברתי אחד גדול, שהמטרה שלו זה להתחבר עם האנשים. אבל תקן אותי אם אני טוען, אם זה פחות התייסרות, פחות התענות, זאת אומרת, אתם אוכלים בערב. אגב, סליחה על הבוטות, יש איסור על יחסי מין ברמדאן? לא, בשעות הצום יש איסור, לא בשעות הערב. זה בסדר, לא נורא, אפשר לעמוד בזה. אז אני צודק שיש פחות הקטע הסגפני היהודי הזה? נכון, זה לא עניין של התייסרות, זה עניין של להרגיש עם האחר, זה עניין של
לזכור כל הזמן להיות בתקופה שאתה זוכר. הרי צום וחוסר אכילה זה כופה עליך מחשבה מסוימת שהיא יוצאת מהשגרה. זה להוציא אותך מהשגרה של אוכל, להוציא אותך מהשגרה של להיות שבע כל הזמן, ולחשוב על הנושאים שקשורים עם אלה, א', שאין להם מה לאכול. שתיים, יש פה סימן גם כן, חודש רמדאן מסמן אירוע. האירוע המרכזי הוא שבאותו חודש הנביא מוחמד קיבל את הקוראן, אז הוא קיבל את כל התורה של הדת האסלאמית באותו חודש. אם אתה יכול במשפט, כי יש לי 30 שניות בדיוק, לסכם את ההבדל בין הצומים האלה. אני חושב שהאורך קודם כל, אבל אני חושב שהמטרה היא מטרה משותפת בכל הדתות, בכל התרבויות, להפוך את האדם ואת החברה לטובים יותר. ואני חושב שכאן אנחנו מאוחדים בניסיון שלנו לראות את החיים עם הפרספקטיבה הקשה שלהם, אבל להסתכל על עתיד טוב יותר. זו היהדות, במיטבה. זה מה שאנחנו מנסים להשיג ביום המורכב הזה של תשעה באב. אני לא אגיד צום קל, אני כן אגיד רמדאן כרים. היה מרתק, תודה רבה לשלכם. חיים טובים יותר שיהיו לנו. חיים טובים יותר, הלוואי. תודה. לכולנו. תודה. כל יהודי יודע שבית המקדש השני חרב בגלל שנאת חינם, בגלל שנאה בין